כרעם ביום בהיר נחתה על אברהם אבינו ההודעה שאחיין שלו נחטף בידי אויב אכזר. אברהם לא מהסס לרגע והוא יוצא לקרב לשחרר את האחיין החטוף שלו לוט. הוא נלחם כמעט לבד במלחמת עולם מול ארבעה מלכים חזקים ומנצח. מאיפה הוא שאב את העוצמה הגדולה? מסביר אלשיך שאברהם היה בטוח בצדקת דרכו. וכשאתה בטוח בצדקת דרכך, אתה מתמלא כוחות אדירים ובסוף גם מנצח. כל חייו הוא נלחם על הבאת צדק לעולם, ועכשיו שראה את העוול שנעשה ללוט, הוא לא יכל שלא להילחם. על בוניו של אברהם אבינו, שנמצאים היום על גבול רצועת עזה, לקראת מלחמה בכדי להציל את אחינו החטופים, מנסים לשאוב ממנו עוצמה. באמת לא קל לחכות כבר כמה שבועות בהמתנה מורטת עצבים, אבל דבר אחד לא חסר לכולנו בכלל, וזה ביטחון בצדקת הדרך. אין לנו ספק בכלל למה אנחנו פה. אנו יודעים על איזה עם קדוש וטהור אנחנו מגנים, ועל איזו אדמה אהובה אנחנו נלחמים. אנחנו משתדלים לשמור על מורל גבוה, מחזקים אחד את השני, שותים הרבה כוסות קפה, ובטוחים שננצח בגדול ונשוב לכל מרחבי ארצנו. בשבוע הבא נשיק בעזרת השם כאן פינה חדשה בשם מעבר לצלילים, הסיפור שמאחורי הניגון. בפינה ניתן מדי שבוע ניגון אחד מתוך הרפרטואר היהודי, ונכיר קמצוץ מהתוכן העצום החבוי בו. שבת שלום ובשורות טובות.